שבת מקודש יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מרנן חיים. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה השם מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו בשבת קודשו ברב רצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית תחילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים ושבת קודשך ברב רצון הנחלתנו ברוך אתה השם מקדש השבת.